ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם, ושבתך בביתך ובריתך בדרך ובשוכבך ובקומך. האדם יהודי צריך ללמוד לעצמו, ואחר כך ללמד את בנו, ואחר כך ללמד את אחרים, ולהצמיח תלמידי חכמים. זכיתי בשנים האחרונות עם הרב יהודה סהלה בבנייה של פרויקט מדהים. זכות גדולה נפלה בשנקי להיות שותף להגדלת התורה בכולל רשב"י ביפו. ברוך השם, בסיפוק רב יש לנו כבר כמה וכמה מבני העדה שקיבלו כושר לרב שכונה, זה כושר יורה. וזה רק התחלת הדרך. בהמשך הדרך הרב יהודה סהלה משבץ את האנשים, מכניס אותם לתוך הקהילות, מדריך אותם, גורם להם להיות רבני קהילות בצורה מאוד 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 רצינית. כשהגעתי לפה לא היה לי כלום. מה זה כלום? למדתי גמרא שנתיים בישיבה, אבל באתי לפה, לא היה כלום, באתי כאילו ללמוד בית יוסף. מה זה בית יוסף? עכשיו ללמוד לרבנות. איך אני מגיע לזה? אני פותח לזה כלום, אני לא מבין כלום. היום ברוך השם זכיתי לסיים ליאור הגאווה, המבחן הרביעי שלי. פה ברוך השם יש אווירה של לימוד. אין זמן מה שנקרא לעסוק בדברים אחרים, רק לימוד. ברוך השם רואים תוצאות. אני כבר לקראת ברוך השם סיום יורה, הרב שכונה. דואגים לנו מבחינת מלגות, אם זה אכילה, שתייה, אשל, כמו שאומרים. הם דואגים, ברוך השם, אף פעם לא קרה מקרה שאיזשהו אברך לא קיבל את המלגה או משהו כזה. תמיד זה היה בזמן. הם משתדלים כמה שיותר לתת ולתת. אני מרגיש את המקום הזה, מקום של אהבה, מקום של קרבה, מקום של עידוד, מקום שנותן חום ואהבה. אם אדם רוצה להשפיע, הוא צריך ללמוד, אולי באקדמיה, הוא רופא, או עורך דין, או כל דברים. אז גם פה ברבנות, אדם אם הוא רוצה להיכנס, הוא צריך ללמוד ולהתחזק ולהגיע לרמה גבוהה. אנחנו בעזרת השם באלול הקרוב מתכננים לפתוח קבוצה ללימודי דיינות, לימודי חושן משפט, להכשיר בעזרת השם אברכים טובים כדי שיוכלו לכהן כדיינים בארץ ישראל, בדיני אישות, בדיני ממונות. שאיפה שלנו שבעזרת השם יעמדו בכותל המזרח של עולם התורה ועולם הדיינות הרבה מבני העדה האתיופית. מי שרוצה להצטרף פה לכולל שלנו, למפעל החשוב הקדוש, זה המקום שלו. אנחנו מזמינים, הדלת פתוח. אנחנו בעזרת השם נעזור לאזרחים שלהם. הקהילה זקוקה לרבנים שיודעים את ההלכה ומשלבים את המסורת. הצטרפו עוד היום לכולל להכשרת רבנים, יוצאי העדה האתיופית, מסלולי רבנות ודיינות. בפרטים אשר ג'ינו 052-323-9003. מספר המקומות מוגבל. שיהיה בהצלחה.